אז זה עבודה משותפת עם דאי ועם פדור שלא מזמן קיבל מספר בפרינסטון. אני רוצה להתחיל עם דוגמה, אני אומר שתתן מוטיבציה, זו דוגמה מתמטית, לא דוגמה כלכלית. בואו נסתכל על אולי המודל הכי בסיסי ופשוט שיש בעולם ה-Bayesian Persuasion. אז אני מזכיר לכם, ב-Bayesian Persuasion יש לנו סנדר, יש לנו רסיבר, והסנדר יודע את מצב העולם ויש לו יכולת, נניח, ב-commitment power, שהוא יכול להתחייב מראש על ה-signaling policy שלו, והוא מנסה לשכנע את הרסיבר לקחת את הפעולה שהכי טובה לסנדר. בואו נסתכל על מודל הכי פשוט, אפשר להגיד הכי פשוט שאפשר לחשוב בקונטקסט הזה. זאת דרך אגב גם הדוגמה הראשונה שמופיעה במאמר הקלאסי של קמניץ וגנטוב, כי הם מציגים את זה, זאת הדוגמה. בואו נחשוב שיש לנו מצב בינארי ויש לנו common prior P. כן, אני במהלך ההרצאה אני אתייחס לאמונות לגבי מצב העולם כמספרים ממשיים בקטע 0-1 שמייצגים את הסיכוי לזה שהמצב העולם הוא 1. בואו נחשוב על זה שלרסיבר יש שני פעולות, יש לו איזושהי adoption action ויש איזושהי פעולה, אפשר לקרוא לה adoption action אם חושבים עליו כריסקי אקשן, אז יש גם את ה-safe action שנניח שזה לא לקחת שום פעולה, זה פעולה שבלי תלות במצב העולם מבטיחה ערך של 0, וה-adoption action היא ריסקי, כן? אם מצב העולם הוא טוב אז יש לי utility חיובי, אם מצב העולם הוא רע אז יש לי utility שלילי, ויש איזשהו, כמובן יש איזשהו threshold של אמונה שהחל ממנו כדאי לי לקחת את ה-adoption option ומתחתיו כדאי לי לקחת את ה-safe action, ובמקום לכתוב לכם explicitly את ה-utility אני פשוט אומר לכם שכשה-utility שלי הוא מעל תטא אז אני מעדיף את ה-adoption ואחרת אני מעדיף את ה-safe action. יש סיבה כזה על זה את כל הסיפור ולא רק אומר שפעולה אחת יותר טובה במצב 0 ופעולה אחת יותר טובה במצב 1? לא, אפשר להגיד את זה גם ככה, כן. הסיפור שאחת סייף הוא אדופ לא ישחק תפקיד בו. לא, האדופשן דווקא קצת כן ישחק תפקיד. זה שזה, אני רוצה לתת לזה את המשמעותיה של אדופשן. בהמשך. כרגע זה לא משנה. אפשר לומר שהאדופשן הוא טוב רק במצב עולם אחד, אבל הוא רע במצב עולם אחד. כן, כן. כמו למשל כשאני קונה מוצר אז אני משלם עליו איזשהו כסף ואם במצב עולם אפס הערך שלי למוצר הזה הוא פחות מהמחיר שלו ובמצב עולם אחד הוא יותר מהמחיר שלו ולכן אז כל הדברים האלה נכללים תחת הדוגמה הזו. כל ההסתברויות פה הפרייר או הסיבר זה זה שהמצב הוא אחד? כן, כן, המספרים פה כן. מה התמריצים של הסנדר? נניח שהוא פשוט רוצה שהרסיבר יעשה אדופשן, כן? כלומר, אם תרצו, הוא מקבל תשלום של אחד אם הוא עושה אדופשן, אפס אחרת, בלי תלות במצב העולם. וכמו שאמרנו, ב-Bayesian Persuasion אנחנו מניחים שיש איזשהו commitment power, אנחנו מאפשרים לסנדר להתחייב מראש על ה-signaling policy לפני שהוא רואה את אומגה, ואחר כך זה כבר בהינתן הסיגנלינג פוליסי שלו, אחרי שהוא יראה את אומגה הוא ישלח את הסיגנל שלו, זה כבר איזושהי מכונה תשלח אותו, מה שהוא מתחייב עליו זה מה שיקרה. אז כן, אז השאלות שנשאלות בבייזיאן פרסואיזן זה מהו הסיגנלינג פוליסי שממקסם את היוטיליטי של הסנדר, שבמקרה שלנו ממקסם את הסיכוי לאדופשן, ומהי ההסתברות הכי גבוהה לאדופשן, כמה הסנדר יכול להרוויח פה. אז בואו ניתן תשובה לשאלה הזאת. זה כן בסיסי, זה באמת אולי המודל הכי בסיסי ובאמת מאוד פשוט של הבייזיאן פרסואיזן. אז אנחנו יכולים לחשוב על signaling policies כספליט של הפרייר, וכשאני אומר ספליט אני מתכוון התפלגות שתוכלתה הפרייר, זה דרך אחרת לחשוב על זה. אז
הפתרון הזה, כשחושבים על זה ככה, הם יכולים די מהר להשתכנע שמה שבעצם הסנדר רוצה לעשות, הוא רוצה לעשות ספליט בין 0 לבין תטא. כלומר, לשים את הפוסטיריור של הסנדר או ב-0 או בתטא, זה הדבר הכי פחות בזבזני מבחינתו, ובמקרה הזה, האדופשן לעשות את החישוב, זה ששתי נקודות, אז זה יוצא שבגלל שהתוחלת צריכה להיות פי, שהסיכוי לזה שזה ייפול על תטא הוא בי חלקי תטא. זהו, נעשה התשובה לשאלה הפשוטה. עכשיו אני רוצה להעלות איזושהי תהייה שתלווה אותנו לאורך כל ההרצאה. מה אם התטא הזה הוא לא ידוע לסנדר? כלומר, הוא לא באמת יודע מה הטרשולד של הרסיבר. אז אפשר לחשוב על המודל הזה בכל מיני דרכים, אפשר להגיד שיש לו, הוא יכול, שיש לו איזושהי אמונה לגבי התטא, ואז זה יוצר לנו איזשהו מודל בייזיאני כזה, שבו עדיין אפשר לפתור את כל הדברים האלה בעזרת הכלים של בייזיאן פרסואיז'ן, ושאלה שהיא בדיוק, זה פשוט דרך אחרת להגיד בערך את אותו הדבר, מה אם הוא מתמודד מול איזושהי אוכלוסייה של רסיברים, ולכל אחד ולרסיברים שונים יש איזה שהם תטות שונות. בסדר? אז הכוונה שהוא מתמודד עם אחד מתוך אוכלוסייה? לא, בשאלה השנייה זה ממש יש הרבה רסיברים שונים והוא פוגש את כולם, הוא שולח איזשהו סיגנל פאבליק לכולם ויכול להיות שהם יעשו אדופשן כפונקציה של... אז מה שברור מפה שבגלל שהפתרון האופטימלי הוא ככה, תפרנו אותו לתת המדויק, אנחנו לא יכולים אנחנו ברגע שיש לנו יותר מרסיבר אחד, אנחנו יכולים גם אותו וגם אותו לשכנע בצורה הכי טוב. כן? זה הפסיק לעבוד לי. כן, אז הנה זה התשובה המיידית. הוא לא יכול לשכנע למשל שתי רסיברים שונים אם שיש להם שתי תטא I שונים היא בהסתברות הגבוהה ביותר, אם הוא שולח את הסיגנלים בצורה פארה, כן? או במילים אחרות, אם יש לו uncertainty לגבי ה... כן, אז זה... ועכשיו, מה שאני רוצה להראות בדוגמה, שזה קצת מפתיע, שאולי זה לא כל כך נכון, שבעצם הוא כן יכול לשכנע את כולם, כל רסיבר בסיכוי הכי גבוה. בסדר? ובואו, כמובן לא במה זה לא יהיה המודל הזה, אלא איזשהו בן דוד. אז מה שאני רוצה לדבר עליו בהרצאה, זה על מודל של gradual persuasion. זה אותו מודל של persuasion, אבל במקום להיות one shot, הוא מתרחש לאורך זמן. ובואו נניח שהזמן הוא 0-1. בסדר? אז מה עם policies של הסנדר? אז אם במודל הסטטי זה היה ספליץ של הפריור, האנלוג של זה בזמן רציף, או גם אם זה מספר סופי של תקופות, זה המושג של מרטינגלי, נכון? במקום לעשות פשוט פעם אחת, לעשות ספליץ לפריור, אני בונה לעצמי איזשהו תהליך, והתהליך הזה בגלל שהוא מבטא את הסיכוי של הרסיב, את האמונה של הרסיב, אבל אנחנו יודעים שאמונות תחת חשיפת אינפורמציה זה תמיד מרטינגלי, ולכן בעצם רמת הגמישות של הסנדר, מה שהוא מעצב לעצמו במשחק הזה, הוא מעצב את המרטינגל של הרסיב. המטרה שלו, שבכל תקופה, בכל זמן, אז אז המטרה של הסנדר היא תהיה למקסם את הסיכוי שבזמן אחד הוא יהיה אדופשן, בסדר? אבל תכף, עכשיו אני אכניס פה שתי הנחות לגבי המודל הרציף שאין להם משמעות בזמן בדין. ההנחה הראשונה, יש נשמח שאתה אומר, XT זה מידע? XT זה מרטינגל, זה בפני עצמו, נכון, כאילו כי זה
XT זאת התפלגות על, כן, XT זאת התפלגות, לכל T זאת התפלגות על 0-1, אבל מרטינגל הוא יותר מזה, הוא גם אומר לנו את הקורלציות בין זה. מסמן לי איזשהו... כן? מרטינגל בזמן רציף, כן. מה זה אומר? אני לא זוכר שאני אומר דבר כזה. תנועת בראון זה הדוגמה הקלאסית למרטינגל בזמן רציף. כן? אנחנו נראה גם לאורך ההרצאה עוד מרטינגלים בזמן רציף. מה ההגדרה אבל? ההגדרה זה בעצם האנלוג של אותו, כן, ההגדרה של מרטינגל בזמן בנית זה שבאמת בכל נקודת זמן אתה רוצה שה-conditional על XT למחרת ה-expectation הוא אותו דבר. עכשיו תיקח את ההגדרה הזאת בעצם לאינסוף, תקבע את הגריד קטן וקטן יותר ובעצם מה שאתה תקבל זה בדיוק את אותו ה... אז תנועה דברה זה נגיד דוגמא קלאסית ל... ושכל אחר שבוחר את XT tag, מבחינה בין XT שזה... tag? זה אתה מניח שזה יהיה גזיר, מרטינגל. לא, XT... לא, XT, כן. שהתוחלת של X... XT tag, מבחינה XT, שזה ל-XT, נכון, כן, כן, כן. זה פעם שבוע? לא, מה? לא, לא, חשבתי טאג, אתה מתכוון גזיר, אז לא, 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 כן, תנועת בראון, בדרך כלל מרטינגלים רציפים, לא גזירים, כן, כמו תנועת בראון. אז הנחות לגבי ה... סליחה, מה זה תוחלת מובנית במידה? אז הדרך הפורמלית לעשות את זה זה בעזרת פילטרציות, כן, אתה רוצה ש... אתה מגדיר סדרה של פילטרציות והסדרה הזאת, עכשיו לא סדרה, זה רצף של פילטרציות וזה ככה שXD מתאים ביחס ל-FT כן אתה מסתכל על הסיגמה סבך יוצר XD? כן סיגמה סבך היום זה מרחב סיגמה שדה במרחב, אז יש לך את ה... כלומר, יש לך את עולם ה... הריאלי... אז בוא נעשה את זה בצורה מסודרת. מה שחסר לי מתמטית, גם אז אמרתי בגלל שזה משתנים ממשיים, אבל... לא, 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 זה גם פה, ה-X, ה-X הוא פשוט ההתפלגות של ה... זה... מה, אני מדבר על XT, מה זה XT? XT זה המשתנה המקרי שמבטא את האמונה של הרסיבר בזמן T. אני מדבר מספר, עכשיו משהו שזה מידע, XT זה מידע. X, X, נכון, שנייה, אז בוא נעשה את ה... זה לא נחשב, זה התפלגות של X. כן, XFX, כן, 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 XF הוא ההתפלגות של האינטר, ופה, כל מה שאני כותב פה זה שה-X0 הוא מידת דיראק, כלומר הוא מתחיל באופן דטרמיניסטי מה... זה ההתפלגות של X. כן, ההתפלגות... רוב האנשים לא מבחינים, הם משתנה מגיעים להתפלגות שלו, רק על זהירים במיוחד. אז לא, אבל פה אתה, כאילו, כל אחד מהם הוא בפני עצמו התפלגות. כן, רוב תושבי גנובת שמואל. בסדר? לא, אז XT הוא משתנה מקורי מה... בסדר? טוב, אז ההנחות זה קודם כל, אז ההנחה הראשונה שאפשר לחשוב שאולי בחלק מהמקורים היא יותר מציונית וחלק פחות זה העניין של irreversible adoption. ברגע שעשיתי adoption אני לא יכול לקחת את החזרה, כן? ההנחה השנייה, ותכף בשקף הבא... יש פעולה מלווה את ה... לאורך זמן הרסיבר צריך בכל זמן נתון לבחור או... כן, לבחור או 0 או 1. ה-irreversible adoption אומר שברגע שבחרתי, אני מתחיל אינישיאל, אני מתחיל מהפעולה 0 וברגע שבחרתי 1 אסור לי לחזור חזרה ל-0. ההנחה השנייה בשקף הבא אני אדבר על שני ההנחות האלה זה immediate adoption ברגע שה...
הפוסטיריור של הרסיבר עולה מעל דטה, הוא מיד עושה אדופשן. למה? למה? אז הנה, זה ה... זה. אז עכשיו כמה מילים לגבי שתי ההנחות. אז ההנחה הראשונה, אני חושב שכמו שלי, היא נשמעת הגיונית לפחות בחלק גדול מהסיפורים שמלווים את הדוגמה הזאת. למשל, בוא נחשוב שזה משרד הבריאות שמנסה לשכנע אנשים להתחסן. ברגע שעשיתי את החיסון, אני כבר לא יכול... אתה חייב לעשות את השני. כן, אז... יש דברים שאי אפשר לקחת אחורה, וגם בדרך כלל כשאנחנו קונים מוצר, אנחנו, זהו, קנינו אותו, יש לנו אותו. ההנחה השנייה, אני אגיד לכם שלפחות כמו שתיארתי את זה, היא נשמעת לא הנחה הגיונית. בואו אני אולי נשכנע אתכם על למה כן, אני אנסה לשכנע אתכם למה לא. אם אתה רוצה מיד זרם אינפורמציה, אז גמרנו, נגמר. אבל בשביל זה אתה צריך, אבל תזכור שאני מנסה לחשוב על סנדר, זה נכון. אבל אני מנסה לחשוב על סנדר שלא יודע מה זה תדע. כן? אז הוא לא יודע, אז הוא לא יודע מתי רצה. אבל אני מסכים שאם הוא היה... לא יודע, אבל גם לא יודע שהוא לקח את הפעולה, זה לא דומה. כן, כן. כן, כי תחשוב נגיד אם זה אוכלוסייה, אז אולי הוא לקח, אבל אני רוצה שעוד יקחו. כן? אז ההנחה הזאת, כמו שהיא מוצגת עכשיו, היא לא הגיונית. למה? כי להפך, דווקא לסנדר יש... למה לא לקחת את הפעולה עכשיו? אם הוא רוצה, אם בזמן אחד הוא ידע יותר וכדאי לו דווקא לחכות עם זה. לא כדאי לו ל... תלוי בדיסקאפ. אז זהו, אז כן. אתה אמרת שההנחות האלה הן שורות לזמן רציף בניגוד לזמן בדיד או שלא הבנתי אותך? לא, זה לא, בניגוד לוואן שוט. אוקיי. בוואן שוט אין משמעות לשני הדברים האלה, כי זה לא, אתה יכול לחשוב על שתי תקופות שכבר שלמה ולדברים האלה אין משמעות. אז באמת, דוגמה כאילו, אפשר לתת רציונליזציה ל-immediate adoption בסיפור של פער בין ה-discount factors שלהם. תחשבו על סנדר כ-infinitely patient, הוא לא אכפת לו מתי יקחו את הפעולה, מה שחשוב לו זה רק שיעשו adoption בסוף. והרסיבר נניח שהוא אימפיישנט, יש לו איזשהו דיסקאונט פקטור קטן מאחד. אז הנה טענה שלכל דיסקאונט פקטור קטן מאחד, עכשיו אני חושב על מודל קצת אחר שבו המרטינגר הזה במקום להיות בקטע 0-1, תחשבו עליו כיכול להיות אולי כן, 0 אינסוף, זה הזמן שאני משכנע לאורך זמן על כל הציר הממשי, ומה שקורה פה זה שתחשבו איזה אפקט זה עושה שהסנדר, אפילו אם הוא לא יודע איפה הוא נמצא תטא, הוא פשוט מתחיל עכשיו לחשוף אינפורמציה יותר איטי ממה שהוא עשה קודם. הוא עושה טיים סקיילינג יותר נמוך, כן, כלומר הוא חושף את האינפורמציה בצורה יותר איטית. עכשיו בואו נחשוב על רסיבר שהאמונה שלו, בסדר, אז היא לא נמצאת בדיוק בדטה, היא נמצאת איפשהו בדטה ועוד אפסילון. אז אם הוא ייקח עכשיו את הפעולה 1, אז ה-expected utility שלו הוא strictly positive. זה שהוא מוריח מזה איזשהו אפסילון. מה האלטרנטיבה שלו? לחכות לעוד אינפורמציה. אבל אם הסדר מלכתחילה אומר, תראו, אני הולך לחשוף לכם את האינפורמציה מאוד מאוד איטי, אז עד שאני אקבל את האינפורמציה הזאת יעבור כל כך הרבה זה, ולכן לא כדאי לי לחכות לקבל את האינפורמציה הזאת, כי היא קורית מאוד עד שמה, בגלל שהסנדר הוא זה ששולט בקצב שבו הוא יחשוף את האינפורמציה, אז לכל דיסקאונט פקטור הוא יכול לחשוף את זה מספיק איטי, כך שכדאי לו לקחת את הפעולה אחד באיזשהו דלתא ועוד אפסילון, וככל שהוא מגדיל את זה, האפסילון הזה הולך ומתקרב לטלפון. הייתי יכול לחשוב אולי הסבר אחר, שהאוכלוסייה מתחמפת. אם חושבים על מיופיק אייג'נטס, זה גם... לא, אני חושב שהאוכלוסייה מתחמפת, מה הכוונה? מיופיק זה בדיוק כזה שלא חושב לעתיד, שהוא כל אחד עושה את מה שהכי טוב לו היום. אז אם הבנתי נכון, אז אם יש לך שני תטות, אני יודע מה הדברים שלהם, אני לא יודע מה הם אומרים.
אני אומר לו, אם יוצא לי הפעולה אפס, אני בהסתברות 90% ישקר להגיד לך את זה. זה טוב בשביל לתת לנו. בצד 2, אני אשקר רק בהסתברות 40% להגיד לך שיצא לי 1 ויצא לי 0, ואז גם לתת השני, יסכים. זאת אומרת, במילים אחרות, המרטינגל שלך הוא בעצם לשקר ב-100%, לשקר ב-99%, אם לרדת עם... אנחנו אומרים, זה מאוד דומה למה שאתה אומר, כן, אתה מקדים את המאוחר. אז הנה, אני רוצה, אז מעכשיו אני רוצה, אני שוקח רגע מה... לא רגע, בעצם לאורך כל ההרצאה, שוקח מה... בשביל שזה יהיה יותר ברור וזה, כדי שלא יופיעו לנו כל האפסילונים האלה בזמן הזה, אני אדבר על המודל הזה תחת ההנחות האלה. בסדר? אולי כאילו שיתנו אתכם שיכול להיות איזשהו מודל רציונלי שבו שתי הדברים האלה קורים, כלומר אני אחזור לסיטואציה הזאת של הזמן בין 0 ל-1 ואני תחת שתי ההנחות האלה שהראשונה אמרנו שהיא הגיונית, זה השנייה היא הגיונית אם אני חושף אינפורמציה מספיק לאט ויש איזשהו פער בין הפיישנס של הסנדר לבין הזה של הפסיב. כל זה חדש שתעבור את זה? כן, המצאה שלכם? זה למיטב ידיעה. ויש כאן שאלה כדי לחזור לנקודה הזו, יש חשיבות לרציפות או לא? זאת אומרת, אותו רעיון מודד לא מתח לא... כן. את כל הדברים אפשר לתת להם על הלוגים דיסטרויקטים פשוט, כן. שהוא זה יוצא דווקא יותר נקי במודל הרציף, זה לא מסבך, אלא זה היה מפשט. זה פשוט עושה את הצעות יותר נקי. אז הנה אובזרבציה, מה שאמנון אמר, לא מפרט. לא מפרט. אז אמנון הציע איזשהו מרטינגל אחד ספציפי. אני אומר, לא, קחו כל מרטינגל שכל מה שאני אניח עליו שתי דברים. קודם כל הוא fully revealing. מה זה fully revealing? זה אומר שבסופו של דבר אני אחשוף את כל האינפורמציה. וזה שהסופורט של X1 נמצא ב-X1 אומר שבסופו של דבר אני אחשוף את כל האינפורמציה. האינפורמציה מתגלה רק נקודה אחת? לא, לאורך זמן ובסוף, בזמן אחד. מה? לסנדר כן, הסנדר יודע את מצב העולם כרגע לפחות. ולא מתגלה לו משהו חדש, הוא יודע הכל מנגל. הוא יודע הכל, הוא יודע הכל מהתחלה. הוא פשוט מחליט לא לחשוף הכל. זה מרכזית יש. כן? אז... מה אתה אומר לספורט הוא אפס אחד? הרי כל המשתנים המקרים האלה הם או... לא, למה? X1 מבטא, XT, לא משנה, מבטא את האמונה של הרסיבר בזמן T. אמונה יכולה להיות כל מספר בקטע 0-1. וזה שאני אומר שהאמונה היא 0 או האמונה היא 1, זה פשוט במילים אחרות להגיד שבזמן 1 הרסיבר יודע את מצב העולם, ולכן אני קורא לזה fully revealing. בסדר? אז הנה אובסרבציה. קחו כל מרטינגל. לא, יש לו שתי תכונות חשובות. התכונה החשובה הראשונה זה שבסוף הוא מגלה את הכל, השנייה היא רציפות. האמת היא שאנחנו אפילו לא צריכים רציפות, מספיק לא סמי קונטיניויטי. מה זה לא סמי קונטיניויטי? אומר שאסור לנו לקפוץ, לעשות קפיצות למעלה, מותר לנו לעשות קפיצות למעלה. בסדר? זה ה... עוד פעם? מה זה מעלה ומעלה? זה אומר שפונקציה היא לא סמי קונטיניוס עם הגבול שלה מצד מצד ימין, כן? הוא תמיד קטן או שווה מערך הפונקציה בנקודה. שזה אומר שכן, אם חושבים על קו רציף שבאיזשהו שלב קופץ למטה, זה בסדר. אבל אסור לי שהדבר הזה יקפוץ למעלה. הפונקציה זה הריאליזציה של המרטינגל? כן. ומרטינגל הוא לא סמי קונטיניוס, אם הריאליזציה שלו היא לא סמי קונטיניוס בסיכוי אחד. זה מה שגורם שתעבור כל הערכים של גיל. בבקשה? הסמי קונטיניוס גורם לזה שתעבור על כל הערכים. נכון. ופה במקרה הזה זה אפילו כל דבר, כן? אז כל דבר, אז כל מרטינגל, הוא בעצם יש לו תכונה די מופלאה לדעתי, שהיא מצליחה לשכנע כל רסיבר בסיכוי הכי גבוה שלו, כן? בוא נוכיח את זה, זה שורה אחת. אז נגדיר סטופינג טיים, והפעם הראשונה שנגיע או שהפוסטיריור יהיה או אפס, פה יהיה שייך לקטע הזה. בגלל שזה פולי רבילינג ו-0 ו-1, אז אנחנו יודעים שבסוף זה ולכן הסטופינג טיים הזה הוא ממש קורה בסיכוי 1.
נגדיר סטופינג טיים אחר, שזה הפעם הראשונה שנגיע או ל-0 או לתטא. שימו לב שבגלל שפה והתטא אנחנו זווים למעלה בצורה רציפה, אז אנחנו יודעים שמלאור סמי קונטיניוטי ששני זמני העצירה האלה מזדהים, הם בעצם אותו זמן עצירה, וסיימנו. למה? כי אנחנו יודעים שבכל זמן עצירה, הזמן שבו התוחלת של המרפינגל לכל זמן עצירה שווה לערך של החלטי שלו, שזה פי, ומפה קיבלנו שכל רסיבר יהיה איזשהו הסיכוי שהמרפינגל הזה יבקר בטטא, ששם יקרה הדופשן, הוא בדיוק הסיכוי המקסימלי הזה שלו. אני אצטרתי לבד דוגמה, איך לייצר שם. אנחנו נדבר בהמשך על... כן, אז דווקא מה שהצגת, אתה תראה שזה... תכף שזה... טוב, אז... בסדר, עזוב, זו אובזרבציה די פשוטה, ואני חושב שהיא מעניינת מבחינה כלכלית, היא נותנת איזשהו הסבר, למשל, ללמה פירמות לפעמים רוצות לחשוף אינפורמציה לאט, למרות שיש להם את כל המידע. הנה סיבה אחת טובה ללמה לעשות את זה דווקא לאט. כי אני יכול, ומה שאנחנו רוצים בסך הכל זה במהלך ההרצאה, כן, אז השאלה המתבקשת זה כל למשל הכללות של זה, כן, למה, כן. אוקיי, אבל למה יש את האפס? מה המקום של האפס? אפס זה אומר, נכון, המרפינגל הזה, או שהוא יגיע, בסוף, בגלל שהוא פוליו ריבילינג, או שהוא יגיע לאפס, או שהוא יגיע לאחד, נכון? אז אני למשל, אם הייתי מגדיר את זה הפעם הראשונה שאני אגיע לתוך הקטע הזה, אז זה לא היה פתאום משהו שקורה לי בסיכוי אחד, נכון? יכול להיות שהוא יגיע לאפס בלי לבקר בקטע הזה. טוב, אז הכללות, אז יש כל מיני הכללות שככה אפשר לנסות לחשוב עליהן, נניח רסיבר שיש לו אולי יותר משתי פעולות, לא רק אדופשן ולא אדופשן, אפשר לחשוב על סנדר עם איזשהו יוטיליטי יותר מסובך ממה שזה, אבל שאלה דברים שאני רוצה להגיד עליהם כמה מילים בסוף ההרצאה. אני חושב שמבחינה טכנית ומבחינה מהותית, החלק הכי מעניין זה לנסות לחשוב על אותו מודל בסיטואציות שבהן הסנדר אולי הוא לא fully informed, זה לא שהוא יודע את מצב העולם, אלא יש לו איזשהו מידע חלקי לגבי מצב העולם, וגם הרסיבר אולי לא שהוא לא יודע כלום, יכול להיות שיש לו איזשהו מידע חלקי לגבי מצב העולם. בסדר? אני חושב שמבחינת טכנית פחות זה יהיה החלקים המעניינים. עוד פעם? סליחה? למה אני חושב שזה יהיה מעניין? אני נרח, כאילו... לא, אני מתכוון מבחינה טכנית, אני לא אומר שמכל ההכללות שכתבתי פה דווקא השלישי מבחינה כלכלית יש לו את המוטיבציה הכי חזקה, אני חושב שיש כל מיני הכללות שיכולות להיות מעניינות ואנחנו מכסים את כולם, אבל מבחינה טכנית השלישית היא זאת שאני רוצה להתמקד בהם. כן. הבעיה בלעדי טבעי זה שיש דיסקאונט פקטור קטן לאחד לפירמה, לא אכפת לו רק שעד זמן אחד. נכון, כן. אני רוצה... מודל מאוד קשה שאני לא יודע להגיד עליו כלום. כלום. זה מאוד, כאילו, יש מאמר אחר שאנחנו מנסים לפתור בדיוק שאלה מהסוג הזה, שבהם... ובין כבר הסמר הביא לי חלק יותר טובים, הם הביאו נכון ש... כן, אני מסכים, כן, באמת. אדם. מודל מאוד קשה שאני לא יודע להגיד, מאוד לדעתי מאוד מעניין שאני לא יודע להגיד עליו כמעט. יש פה עוד נקודה שלא קורה, זאת אומרת, כשהשם לא בוחר את המרפינגל, אז הוא יכול גם לבחור את הקורלציה בין... נכון. אז הוא יכול להשפיע על התועלת שלו, זאת אומרת, אתה יכול להגיד, או שכולם מתואמים, זאת אומרת, one step הנמוך בחר כן לעשות את הפעולה, יכול לתת עוד מעליו בפירוק, הוא לא יכול לבחור את זה במרפינגל, אני אדבר על זה, זה כאילו אולי מתייחס דווקא לחלק הזה, אני אגיע אליו לבסוף, אני רוצה להספיק ככה. אז מבחינה מתמטית אני חושב שהשאלה שאפשר לשאול בהקשר לזה, זה האם יש איזושהי תופעה מתמטית שגורמת לאובזרבציה הזאת לקרות? ומה שאני רוצה לנסות לשכנע אתכם היום, התשובה היא כן,
יש, והתופעה המפתיעה שקורית במתמטיקה, שעליה אני רוצה לדבר, זה הקיום של המקסימל מקסימום מרטינגל. אתם לא אמורים לדעת מה זה, אני אגיד לכם, זה לא טייפו, זה המקסימל מקסימום מרטינגל. פעמיים מקסימום. אפשרות אחת, שאתם רוצים גם עכשיו, תן הזמן שנשאר לי, אולי זאת הייתה הבחירה הנכונה. על פנה, אני יכול פשוט לנסח לכם את המשפטים המתמטיים שיודעים בהסתברות על המקסימל מקסימום מרטינגל, וכמסקנות די מיידיות מהדבר הזה, לגזור תוצאות לגבי הגרדיאנט פרסואז'ן מודל, וזה לא מה שאני רוצה לעשות היום בהרצאה, אני רוצה לדבר איתכם דווקא על הכיוון ההפוך. אני רוצה להראות לכם איך המודל הזה של הגרדיאנט פרסואז'ן שכרגע הצגנו יכול לשמש ככלי לעשות אינטרפרטציה, לעשות הוכחות ולהשיג תוצאות חדשות בעולם ההסתברות, בעולם המקסימל אינפוליטס. בסדר? אז gradual persuasion הוא יכול לשמש ככלי לאנליזה של maximal inequalities. כל מה שאני אומר לכם היום, אני לא אניח תוצאות ידועות מההסתברות, אלא אני מוכיח לכם בעזרת הכלים של, של persuasion כל מיני תוצאות קלאסיות ב-maximal inequalities, ה-Littlewood maximal inequality, דובין סגילת maximal maximum מרטינגל, ומשהו יותר חדש, לא מאשר לא הרבה, אבל עדיין יחסית יותר חדש, והופסונס maximal maximum מרטינגל, ופה אפילו יהיו לנו שהן תובנות חדשות לגבי המודל. ואולי כאילו הייתי אומר שהתרומה העיקרית, חוץ מזה שבאמת יש לנו גם תובנות חדשות, זה בעיקר אורך ההוכחה. זה מאמר שמוכיח שם את כל הדברים בערך בעשר עמודים, אנחנו עושים את הכל בעמוד אחד בעזרת persuasion. אפילו חצי עמוד. אולי אפילו אני אומר שאפשר בעזרת הגרדיאנט persuasion. וכמסקנה, בעצם מכל הדברים האלה, אבל זה נכון היה גם לפני, אם הייתי רוצה להשתמש בתוצאות מתורת ההסתברות כבלק בוקס, הייתי יכול גם מזה לגזור בעצם את המסקנה הזאת, שהקיום של המרטינגל בגרדיאנט פרסואז'ן מודל שמשכנע כל רסיבר עם ההסתברות הכי טובה שהוא יכול, זה תופעה די כללית. בסדר? כללית ומה? כללי, כלומר יש לזה הרבה הכללות, במילה אחרות שזו תופעה כללית ויש מודלים אחרים. רק יש את דיסקאונט פקטור או לא? נכון, נכון, שם אתה לא, שם אתה לא. איזה סוגי הכללות זה עומד? אז זה כל האלה של הקטן רמר שכתבתי פה. למשל, הנה, בכל אלה אנחנו... בפארט של אינפורם זה קורה, בפארט של אינפורם זה עדיין נקרה. כן, כן, כן. ויותר משני סטייטים זה גם קורה? לא. אני חושב ש... לא, מרטינגל עם רב ממדים. זה בעיקר פארט של אינפורמיישן, זה ההכלה העיקרית, הפארט של אינפורמיישן. כן, כן. טוב, אז בואו אני אספר לכם מה זה ה-Harding Littlewood Inequality. לפני זה אולי אני אגיד לכם מה זה המרטינגל מקסימל אינפורמיישן. מה זה באופן כללי מקסימל אינפורמיישן? הם באים לחסום את המקסימום של מרטינגל, ועכשיו השאלה כפונקציה של מה? זה אפשרות אחת, אולי קולמוגורוב, אינקואליטי הוא הכי קלאסי, זה כפונקציה של ההתנהגות של המרטינגל בכל שלב, זה יותר משהו שמדבר על זמן, על זמן בדין, כן? אז אם אנחנו יודעים משהו לגבי ההתנהגות של פעם אחת, זה שהוא חסם על הווריאנט או משהו כזה, אז אנחנו יכולים להגיד המקסימום של המרטינגל הזה, הסיכוי שהוא יהיה איפשהו קרוב לנקודת ההתחלה שלו, היא די גבוהה, זה למשל קולמוגורוב. חסם כמעט תמיד, באיזה דבר? כן, בדרך כלל אנחנו נראה, כן, באיזה... כן, אז למשל קולמוגורוב אינקואליטי זה משהו ש... לא, זה לא כמעט תמיד, זה חוסם את ההסתברות בזה ש... כן, כלומר בסיכוי גבוה המקסימום לא יהיה, זה לא כמעט. וכפונקציה של... ומה שאני רוצה להתמקד בו עכשיו זה כפונקציה של ההתפלגות הסופית של המרטינגל, כלומר שזה מחלקה אחרת של מקסימל אינקואליטי, אולי הכי קלאסי שם זה דובס אינקואליטי,
אז כלומר, אם אני יודע איך המרטינגל הזה נראה בזמן אחד, אני יכול להגיד שהמקסימום שלו לא יהיה יותר מדי גבוה. השאלה כמה לא יותר מדי גבוה. אז הנה, אני אציג לכם עכשיו את ה-Hardy Little Wood Inequality. אז בהינתן איזושהי התפלגות, בשביל הפשוט בוא נניח שהיא באמת נתמכת על ה-0-1 כזה שזה יתאים לסיפור שלנו, האמת היא שהשונות הולכת בגדרה? עוד פעם? במרטינגל השונות הולכת בגדרה? השונות הולכת בגדרה, כן. X1 יש לו את השונות. כן. אז אם יש לנו איזושהי התפלגות שתוכלתה P, מה זה ה-Hardy Little Wood Transform? זה פונקציה משוק מתוך המספרים שהם בין P ל-1 לתוך 0-1, ואיך היא מוגדרת להיות? חושבים שיש לכם התפלגות, עכשיו אתם שואלים את עצמכם, אם אני אקח את איזה אחוזון עליון קוונטי, איזה אחוזון עליון של ההתפלגות אני צריך לקחת שתוכלתה תהיה בסדר? כן? שבו יש לכם התפלגות, כן? אז למשל אם אני אקח את ה... אם אני חושב נניח על פונקציה שיש לה דנסיטי שלם על כל הדבר הזה, אז איפשהו מאוד קרוב, אם אני אקח את כל האחוזון העליון, כן, של הכי למעלה, אני אקבל ממוצע שהוא מאוד קרוב לאחד, וככל שאני יורד, וכשאם אני בוחר את כולם, אז הממוצע יהיה פי, בסדר? זה מדבר, זה מתאר את ההתפלגות בצורה של קוונטה אקספקט. אבל תיקח את הקודם לגבי העורך, יכול להיות שפונקציה קוונט. נכון, ואז זה קוונטה פי. נכון, לא אמרתי, כן, אז באמת בשביל שזה יהיה מוגדר היטב, אנחנו צריכים באמת שהפונקציה הזאת תהיה סופורט, שאחד יהיה שייך לסופורט של הפונקציה. אחרת זה יותר נכון לכתוב פה שזה מ-p עד לסופורט של y, עד למקסימום, אקסטנשן. כן. y גדול זה ההתפלגות הסופית שקורה בסופית? אז בינתיים זה מוצג שמוגדר באופן כללי להתפלגויות. אבל נכון, אני רוצה לחשוב עליו. ב-QY של 90 אחוזים, זה נגיד אם התוצאה היא 80 אחוזים, זה אומר שאם אני מסתכל רק מאחוזות 80 עד 100, הממוצע יהיה 90. 90? במקרה הוא יש את האמצע הקטע, אבל יכול להיות גם ש... כן, אז ההתפלגות היוניפורמית זה תמיד יוצא אמצע הקטע, ולדברים אחרים זה קצת אחר. אז הנה ה-Hardy Little Wood Maximal Inequality, הוא אומר שלכל מרטינגל, ההסתברות שהמקסימום יהיה מעל תטא, הוא לכל היותר Q של תטא. בסדר? בוא נבין, זה אומר, זה משהו שאומר, הוא אומר, לא יכול להיות שהמקסימום יהיה גדול מתטא בסיכוי גבוה מדי. כלומר, זה תמיד יהיה לכל היותר ה-Q הזה. כלומר, זה יהיה כמו המסה של, של האחוזון העליון של תוכלתו תטא. בסדר? זה נשמע כמו משהו שההוכחה לא פשוטה. נכון, זה... זה בלי הלכות נוספות, לא סמי קונטיניוס, משהו כזה? זה בלי, לא, זה לכל מרטינגל, כן, בלי הנקודות. טוב, אז דרך אגב, מתוך ההוכחה של זה היא באמת לא, אנחנו נראה בשקף הבא שהיא לא מסובכת, דופס אינקואליטי, שזה אינקואליטי קלאסי, שגם ההוכחה הישירה שלו היא לא ממש מסובכת, אבל כן, אז דופס אינקואליטי נובע מה-Hardy Little Wood Inequality בשורה אחת. מה שאתה עושה במקור שלך זה להסביר מה זה פי בכלל? פי זה התוחלת של המרטינגל אם תרצה בזמן ההתחלה, אם תרצה בזמן הסופי, זה לא משנה, כי התוחלת של X0 שווה לתוחלת של X. זה פי זה התוחלת. פי תמיד יסמן לי את ה-Common Prior ובקשרות. אז בואו נראה את ההוכחה של ה-Hardy Little Wood Inequality בסיפור של gradual Bayesian persuasion. טוב, אז תזכרו, זה המודל. עכשיו אני רוצה להציג לכם את ה-gradual persuasion ככלי.
בסדר, אז בוא נחשוב. אבל יש רציפות, אצלו יש רציפות? מה? אין אצלנו רציפות. רציפות מימין? אני מאפשר, לא, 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 אני מאפשר כל מרטינגל שהוא. נכון? האסטרטגיות של הסנדר, האסטרטגיה של הסנדר היא לבחור מרטינגל, אף אחד לא דרש ממני להיות זה. למה אתה שהוא יכול? זה בשביל, בשביל להוציא תוצאה חיובית, אנחנו צריכים לא סמי קונטיניוס, אבל מותר לסנדר לבחור איזה מרטינגל שהוא רוצה. טוב, אז הנה אני מספר לכם סיפור חדש על גראדג'ואל קורפוריישן, כלומר שזה בדיוק הסיפור הקודם, רק במקום שהסנדר יהיה פול אינפו, הוא עכשיו פרשיאל אינפו. ומה זה אומר פרשיאל אינפו? זה אומר שההתפלגות של הקוספירו של הסנדר, שהוא בעצמו לא יודע הכל, היא מתפלגת לפי 1. בסדר? מה האסטרטגיות האפשריות של הסנדר בסיפור החדש של הגראדג'ואל קורפוריישן? הוא עדיין בוחר מרטינגלים, אבל שלא כמו קודם שהמרטינגלים היו צריכים, היה יכול לבחור כל מרטינגל חסום בין 0 ל-1, עכשיו הוא חייב שההתפלגות הטרמינלית של המרטינגל לא תהיה יותר גדולה מ-Y. הוא לא יכול לספר לסנדר יותר ממה שהוא יודע. לרסיבר. וזה סקנד אורדר סטוכסטיק דומיננס או בלקוול דומיננס, כלומר זה יהיה הסימון למשמעות הזאת של אומין פריזרבינג קונטרקשן, או יש לזה הרבה שמות בסקנד אורדר סטוכסטיק דומיננס. טוב, עכשיו בסיפור החדש שלנו, מה זה QY של תטא? אני טוען שזה בדיוק הערך, זה הערך לסנדר בבעיה הסטטית שבה הוא יודע את תטא. אנחנו מדברים על פרשיאל אינפורמד סנדר שמנסה לשכנע רסיבר שיש לו טרשול תטא והוא יודע שזה הטרשול. זה תוצאה קלאסית מפרסואשן, שמה שהסנדר היה רוצה זה לעשות פולינג לכל ההיי טייפס, ככה שהוא ירצה להוסיף אליהם עוד ועוד ועוד עד שהוא יגיע בדיוק לממוצע של תטא. זו תוצאה קלאסית מרוב מילים אחרות לעשות פול בתוך קוונטייל ובממוצע של אותה. לכן הדבר הזה הוא בדיוק ערך הבעיה הסטטית QY של תטא. מה זה ההסתברות הזאת שמופיעה לנו בגמון? זה ההסתברות לאדופשן במודל הדינמי אם הסנדר משתמש באסטרטגיה X, בוחר במרטינגל XT. וזהו, בעצם, ועכשיו מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שההסתברות הזאת היא לכל היותר הערך של הבעיה הדינמית. עכשיו, ברור שבבעיה הדינמית הוא לא יכול לעשות יותר טוב מאשר הוא יכל היה לעשות במודל שבו, במודל הסטטי שבו הוא יודע את תטא. בסדר? דרך אגב, למה האי-שוויון הזה? מה ההוכחה הפורמלית לאי-שוויון הזה? אתם יכולים לעשות סוג של direct revelation principle כזה. כלומר, אחת האפשרויות של הסנדר בבעיה הסטטית היא להגיד לרסיבר, תשמע, אני הרסתי מרטינגל ובאיזשהו שלב הוא הגיע לתטא. מזה שהרסיבר יודע שבגלל שזה מרטינגל, בגלל שהוא יודע שזה הגיע לתטא, התוחלת של זה, זה לפחות תטא, ואז הוא עושה אדופשן. בסדר? וזה בעצם מסיים את ההוכחה, אינטרפרטציה. בעזרת פרסואשן, להרגי ליטל מודינג פרסואשן. זאת אומרת, הבעיה הסטטית זה עדיין שהוא לא יודע, יש לו Y, לא יודע את המצב הלכת הפתאום. נכון, כן, הבעיה הסטטית זה one shot problem, אין בה בכלל מימד של זמן, כמו שאנחנו רגילים לחשוב על פרסואשן, שבא לסנדר, שולח איזושהי אינפורמציה לרסיבר, הרסיבר כמובן יודע שהסנדר הוא לא יודע, כלומר הרסיבר יודע שהסנדר יודע רק Y. ואז זה לא? אפשר לשאול? אתה מסתמך פה על תוצאה של רנוס ובאנס ובוגן שהיא גם מאוד קלה? כן, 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 זאת לא התוצאה, זה סתם איזושהי למה באפנדיקס שזה סוג של פולט פיורם, אבל עדיין כאילו המקום הראשון שמצאתי בו שזה הופיע בצורה פורמלית זה המאמר הזה, וזה פשוט כי פרסואשן זה משהו, תחום חדש שלא אבל זה תוצאה מאוד, זה תוצאה קלה מאוד. אז הכל פה קל ברגע שיש את המודל שלכם, ואז דילית... כן, שהוא זה שבעזרתו אנחנו עושים אינטרפרטציה לביטויים האלה ומפרשים פשוט את האי שוויון הזה בצורה של... אוקיי, בפוליטים זה עדיין משני סימנים?
בפרק השלישי. כן. כן. אז נשאלת שאלה, תגיד, האם ה-Little Wood Inequality Tight? והנה תוצאה קצת מפתיעה של דובינס וגילת מ-78. טייט, משמע? טייט, טייט, האם יש אינסטנס שעבורו יש פה שוויון? אז התשובה המפתיעה היא לא רק שאינסטנס שעבורו יש פה שוויון, אלא יש איזשהו מרטינגל שבו יש שוויון לכל התטות סימולטנית. בסדר? כלומר, אנחנו יודעים מהאי-שוויון שזה תמיד טוב להיות קטן שווה, ויש איזשהו מרטינגל שבו יש פה שוויון לכל התטות. בסדר? המרטינגל הזה זה בדיוק מה שאנחנו, מה שקוראים לו בהסתברות המקסימל מקסימום מרטינגל. כן? למה קוראים לו ככה? זה מרטינגל, כי זה מרטינגל שאם נסתכל על התפלגות, נכון? בהינתן מרטינגל, יש לו איזושהי התפלגות של המקסימום. זה בפני עצמו איזושהי התפלגות. אז ההתפלגות הזאת היא first order stochastic dominance, שולטת מסדר ראשון על התפלגות של מקסימום של כל מרטינגל אחר. אחר באיזה מחלקה? כמובן אנחנו עדיין רוצים שהטרמינל distribution שלו תהיה y. בגלל זה קוראים לו המקסימל מקסימום. יש לו את המקסימום המקסימלי. התפלגות המקסימום המקסימלי, כן. עוד דוגמה למה זה עניין בהסתברות לא בקשר שבדת הזה של למה זה... תראה, באופן כללי מקסימל אינקואליטיז זה אני חושב מאוד ברור למה כי אתה יודע, יש לך תהליך ואתה רוצה להגיד שהוא לא יצא מתוך איזשהו טווח, כמובן שכמו שעושים את זה למקסימום אפשר לעשות את זה גם למינימום ולא יודע, להגיד שהוא לא, המרטינגל שלך לא ישתגע יותר מדי, אתה רוצה לעשות את איזשהו קוונטטיב, אז באופן כללי מקסימל אינקואליטיז זה ברור למה אין זה, למה דווקא כפונקציה של ההתפלגות הטרמינלית ולא כפונקציה של דברים אחרים, אז זה אולי נגיד דופס אינקואליטי שהוא מאוד שימושי, הוא באמת זה מה שהוא עושה. והשאלות של הטייטנס אני חושב שהן איכשהו כן, מאוד מתבקשות. אז בוא ניתן גם למרטינגל הזה אינטרפרטציה של פרסואיישן. אני אתאר לכם עכשיו מה הסנדר עושה, במקום לתאר את המרטינגל, אני אתאר לכם מה הסנדר עושה בזמן רציף בכל זמן T. אז בכל זמן T, נכון, הוא יודע איזושהי ריאליזציה Y מתפלגת לפי Y, והוא יגלה לסנדר האם הריאליזציה הזאת נמצאת בחוזון התחתון, ב-T-quantile התחתון של Y. אם כן, הוא גם יגלה את הריאליזציה הזאת למסיבה. בסדר? אז זה משהו שהוא קורה לאורך זמן, ובעצם אם אתם רוצים לחשוב על התהליך הזה, תחשבו שיש לכם חדר עם הרבה אנשים ולמישהו יש כובע אדום ואתם לא יודעים למי, אתם לא נמצאים בחדר, אתם רוצים, כאילו אתם, ונניח אתם רוצים להגיד מה הגובה של הבן אדם עם הכובע האדום, וזה באופן אחיד, אז מה תעשו כדי למישהו שלא נמצא בתוך החדר שיחשוב שהבן אדם הזה גבוה? אנחנו רוצים משם אנשים נמוכים, מהסמי הנמוך לגבוה, שזה מה שאתה עושה. אני לא הבנתי את הריאליזציה, איך הסיפור הסיפור זה הסיפור של כל הזמן להוציא את ה-lowest types מתוך הפול האפשרי. ברגע שאתה חושף אותו אז אתה בעצם מוציא אותו מתוך הסיפור. או שכן, כמו אמרנו שאמרתי, להוציא אנשים מחוץ לחדר, ואני עומד מחוץ לחדר ומסתכל מי יוצא ממנו, ואני מסתכל על מי נשאר בתוך החדר. מה הסנדר יודע? הסנדר יודע ריאליזציה. הסנדר יש לו partial information לגבי מצב עולם בינאר, כלומר ההתפלגות שלו לגבי מצב העולם מתפלגת לפי ההתפלגות הזאת Y, ומה שהסנדר הזה יספר לרסיבר הוא יגיד לו האם מה שאני יודע לגבי מצב העולם נמצא בקוונטייל התחתון. קודם הוא ידע אם זה 0 או 1. נכון. ומה עכשיו הוא יודע? עכשיו הוא יודע, הוא בעצם במודל התורה, אתה יכול להגיד, הוא מקבל סיגנל לגבי מצב העולם.
אפשר לזהות את הסיגנל הזה עם עם פוסטיריור, נכון? ומה הדבר הזה צריך לקיים? הדבר הזה צריך לקיים שהתוחלת של הפוסטיריור הזה צריכה להיות שווה לפריי, נכון? אז הוא יודע, זה בעצם, זה הוואי הזה, זה ההתפלגות של הפוסטיריור של הסנדר, לא של הרסיבון, של הסנדר. כשאני אומר שהוא רואה, יש איזושהי ריאליזציה, הוואי קטנה, הוואי קטנה זה הפוסטיריור האמיתי של הסנדר, כי מנקודת מבטו של הרסיבר הוא רק יודע שזה מתפלג לפי וואו והוא יודע את הרסיבר. זאת אומרת, נניח שהסנדר קיבל ל-0.7. כן. אז כל נקודת זמן שעוברת, לא גיליתי, נניח באופן ליניארי, לא גיליתי כך שזה מתחת ל-0.1, לא גיליתי כך שזה מתחת ל-0.2, לא גיליתי. כן. ואז עובר זה עובר, כשאני מגיע ל-0.7, ואז לא גיליתי לך, גמרנו. אתה חושב שזה 0.8.5, 0.8.5, ואז אין לי ברירה אלא בגללו, כאילו. כאילו, אני לא יכול, הסנדר ביודע נניח שזה 0.7, אז הוא לא יכול להביא את ה... רסיבר ליותר מ-0.85 אם זה יחידה הוואי מניח מתפלט נכון, נכון, נכון הוא לא יכול לתת נכון, נכון כן, אז למה הדבר הזה הוא באמת משיג את ה... למה הוא טייט לכל הזה? כי בואו נחשוב מה קורה בדיוק בזמן כמו שאנחנו אמרנו בדיוק בזמן אחד מינוס Q של B אז בזמן הזה אם הריאליזציה היא לא נמצאת בקוונטייל התחתון שזה בדיוק קורה בהסתברות Q של בטא אז מה שיקרה בזמן הזה זה שהרסיבר עדיין לא ידע שהריאליזציה פה מה הוא כן ידע? הוא ידע שזה נמצא דווקא בקוונטייל העליון נמצא בקוונטייל העליון, כלומר יהיה לו תוחלת הפוסטיריור שלו לגבי מצב העולם יהיה תטא וזה קורה כמובן זה ולכן דבר זה הוא טייט לכל ה... וסתם בחרת את ה... T שווה 1 מינוס Q, אפשר לשחק פה עם הזמן, כן, כל טרנספורמציה של הזמן תעשה את זה, תעשה את זה, שוב אתה לוקח מה זה Q? Q זה אותו Q מהרילית הגודים נקואליטים אוקיי בסדר? שימו לב, שלהבדיל מהמצרוי הראשון שאמרתי, תשמעו כל דבר עובד, העיקר תעשו אותו רציף, ופה צריך לבחור בצורה מאוד מדויקת משהו שיעבוד, זה לא נכון שכל מרטינגל שלא יודע, תניחו לגביו רציפות ושההתפלגות הטרמינלית שלו כזאת זה לא נכון יהיה להגיד שהוא ישיג את זה, פה צריך לקבור אותו בקפידה וזה המרטינגל של דובינס וגילה אתה משחרר אינפורמציה מאינפורמציה רעה בדיוק, בדיוק, אתה כל פעם נכון, ואז מה שהאמונה שלי כשאני יודע שזה לא הכי גרוע אז אני מאמין שזה איפשהו שם באמצע ואז זה ככה המקסימום אני עושה את ה-immediate adoption בדיוק בהסתברות הכי גבוהה שזה כאילו אם אתה לא יודע שאתה מגדיר את המרטינגל אם אתה מגדיר את המרטינגל על הגידול אינפורמציה, על זה, אז אתה יכול לקחת כל מרטינגל, זאת אומרת, כל עוד המרטינגל שלך יעבור בהתפלגות רציפה על, יעבור על כל הערכים מתחת ל-Q, לא, אוקיי, לא, לא היה לך חשובה מדי, בסדר. כמה זמן עוד יש לי? רבע שעה. יופי. טוב, אז עכשיו אנחנו מגיעים לחלק המעניין. עד עכשיו, כאילו מה שעשיתי עד עכשיו זה היה פשוט לשחזר תוצאות קיימות ולשחזר גם בניות קיימות הבנייה הזאת זאת בדיוק הבנייה של דובי תקילת הוא פשוט לא מספר אותה כמובן בשפה של טורסוויישן עכשיו אני רוצה להראות לכם בניות חדשות וקצת תוצאות חדשות טוב, אז השאלה הבאה מבחינה הסתברותית, מבחינת ההסתברות עד עכשיו לא היה לנו שום מגבלות על x0 אנחנו בלי הגבלת הכלליות שהוא ה-direct measure כי זה בעצם מה שעושה הכי מעט restriction על זה כי תמיד אני יכול מה-direct measure ללכת לכאן שאני רוצה אבל נניח ש-X0 הוא לא ה-direct measure X0 זה ההתפלגות ההתחלתית של המרטינגל אנחנו, הרדי לידל קוואליטי הוא נותן חסם על המקסימום כפונקציה של ההתפלגות הסופית של המרטינגל בזמן אחד ועכשיו אני רוצה, נניח שאני יודע משהו על המרטינגל גם מאיפה הוא מתחיל הוא כבר לא יתחיל לי מ-P
אלא הוא יתחיל מאיזושהי התפלגות שתוכלתה. בסיפור שלנו זה הפריור של הרסיבר? כן. ושהוא היה נקודה. כן. מלכתחילה הרסיבר לא יודע כלום. הסיפור שלנו עכשיו יהיה הרסיבר שיודע משהו. אבל בסיפור הזה זה פשוט, כן, אין פה סנדר ברסיבר, אנחנו משתמשים בזה ככלי בהמשך. אז האם אפשר לתת, אז האם אפשר לתת חיזוק לחזק את ה-quality שייקח איכשהו בחשבון את ההתפלגות ההתחלתית? כן, עכשיו יש לנו יותר מגבלות, יש לנו מוקינגרים שגם ה... והשאלה השנייה, הקשורה, האם גם פה במודל הזה יש לנו את התופעה מהמפתיעה של מקסימל מקסימום מוקינגר? התשובה לשאלה הזאת ניתנה במאמר של הורסון, הוא מראה שיש איזשהו פיזוק של ה-Little Good Inequality, אבל הוא לא נותן נוסחה מפורשת לזה, או רק... אני לא אמרתי מה החיזוק. עוד לא אמרתי מה החיזוק. לא, אתה מצפה משפט. לא קראתי בזה משפט, אמרתי מה עם התרומות שלו. בלי להגיד מה, בלי להגיד אותם אקספליסטי. אז אני גם לא אגיד אותם, יש לו איזושהי... כן? זה די קשה להבין מתוך זה שלו מה בדיוק ה-explicit inequality, כי הם לא בדיוק מציגים את זה בצורת החשיבה הזאת, אבל מה שמעניין אותם זה דווקא התוצאה השנייה, יותר מנסים פוקוס על זה, וגם כן, הוא מציג בנייה למקסימל מקסימום מרטינגל גם במודל הזה, כלומר קיים מרטינגל אחד שההתפלגות המקסימום שלו שולטת סטוכסטית מסדר ראשון התפלגות מקסימום של כל מרטינגל אחר שיש לו את אותן התפלגות התחלתית והתפלגות סופית. מה התרומות שלנו? אנחנו נותנים explicit formula ל-inequality הזה, לחיזוק הזה, ואולי אני חושב שכן, אנחנו נותנים בנייה אחרת לגמרי, אנחנו יודעים שהיא אחרת, זה לא שאנחנו מציגים אותה אחרת, אלא המרטינגל שלהם הוא מרטינגל רציף, שלנו לא רציף, מכאן למשל אנחנו יודעים למה שלנו, אנחנו נותנים בנייה אחרת והרבה יותר פשוטה לדעתנו, אז כל דבר כל זה כבר סובייקטיבי, אבל זה באמת מאוד קצר, אנחנו נותנים בנייה אחרת למקסימום, מקסימום מרטינגל. טוב, אז מה נתון לנו פה עכשיו בבעיה החדשה? אנחנו עושים, יש לך טענה כללית ועכשיו אתה רוצה לחזק אותה על ידי כך שאתה מסגר משהו כללי? מלכתחילה, כן? אז יש טענה כללית ועכשיו, והטענה הכללית הזאת מדברת על מרטינגלים שההתפלגות הטרמינלית שלהם קראנו לה Y. עכשיו, תחשוב על זה שיש לך... עכשיו אני רוצה לדבר על בעיה שבה אומרים לך שהמרטינגל מסתיים ב-Y1, אני כבר רוצה לתת לו את השם Y1, ומתחיל... בנוסף לזה אני אומר לך, הוא מתחיל מהתפלגות של Y0. אז כבר לא כל המרטינגלים, ועכשיו אני רוצה, נכון, אז אתה נותן יותר, אז אתה מסתכל על קבוצה קטנה יותר של מרטינגלים, אולי אתה יכול לתת אי שוויון חזק יותר. ואם כן, עד כמה אתה יכול לחזק את האי שוויון הזה? בואו שבסיפור שלך, X0 היה פונקציה דלתא. X0 היה, כן. נכון. זה סיפור הרבה יותר מבנה, ואולי אפשר להגיע משהו יותר חזק. כן. והתוצאה המתמטית הכללית הייתה לכל x0, לא היה צריך ש-x0. נכון, כי x0 שווה לדלתא זה בעצם עדיין מאפשר לך את כל הגמישות שאתה כאילו. לא, הוכחה חלופית שלך. כן הסתמך ש-x0 הוא דלתא או גם אתה לא הסתמך לו חלופית? לא, זה לא משחק. ואז אם x0 הוא לדלתא, זה איזשהו סיגנל שגם הרסיבר וגם הסנדר רואים לפני שמתחיל המשחק הזה. לא, זה לא בדיוק זה. כי מה שאתה מספר זה... זה בעצם מכתיב לך את הקורלציה בין x0 ל-x1. מה היית יודעת של x0 שהוא לא דלתא בסיפור של בנדלוס ואייצ'ר? אז אנחנו נגיע לזה בהוכחה, עוד פעם אני אציג את זה ככלי להוכחה ולא כזה, אבל אנחנו נראה את הסיפור של זה. אבל מה שאתה אמרת זה לא בדיוק מדויק, כי בסיפור שלך אתה מכתיב את הקורלציה בין x0 ל-x1, נכון? ואני רוצה שהקורלציה הזאת בין x0 ל-x1 היא כאילו מי ש... אישות בזה יהיה הסנדר. ברור.
אני מנסה להבין אם הבנתי, לפי השאלה שלו נראה לי מופרד, אבל הסיבר, כל העניין של הסיבר לא יודע את זה. כן, אבל עכשיו יש לו איזשהו מידע חלקי לגבי. זה לא על ההתפלגות של איקס אפס, הסדר... לא, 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 מצב העולם הוא בינארי, איקס אפס זה יהיה הפוסטיריור של הרסיבר במצב ההתחלתי. אז הוא אותו מצב התחלתי של הרסיבר ושל הסדר, איקס אפס. אז איפה המידע העודף של הסדר? לא, אנחנו נגיע לזה. אוקיי, בסדר. Y0, בסיפור הזה, Y0 זה אמור להיות המידע ההתחלתי של הרסיבר. Y1 יהיה המידע ההתחלתי של הסנדר. ואז שליטה חזקה, כלומר, הסנדר כן יודע יותר מהרסיבר. בסדר? אז נתונו לנו שתי התפלגויות, הרייך הזה, ונתנו לנו איזשהו threshold theta. יש פה איזשהו קבוע שהנוסחה שלו לא כל כך מכוערת, אבל זה קצת קבוע. שימו לב שלמשל אם y0 התומך שלו מתחת לתטא, כלומר כל התומך נתמך בערכים שמתחת לתטא, כלומר ההסתברות הזאת היא 0, אז c הוא 0. בסדר? אחרת זה איזשהו ביטוי חיובי. והנה ההכללה של של ה-hardy little good inequality, והתרומה, והתרומה פה היא לתת את ה-explicit formula באותה שפה של ה-hardy little good transform. אז הנה הטענה, היא אומרת לכל מרטינגל שמתחיל שההתפלגות ההתחלתית שלו היא y0 וההתפלגות הסופית שלו היא y1, אנחנו יודעים שההסתברות שהמקסימום יהיה גדול שווה מתחת הקטנה או שווה מ-z. מה זה d? Z זה הפיקסט פוינט של השוויון הזה בעצם. אני רוצה ש-Z יהיה שווה ל... כמו קודם, Q, אבל לא של תטא, אלא תטא ועוד C חלקי Z. ש-C זה המספר הזה, בסדר, אז איך אנחנו רואים במיידית שזה הכללה של הלאג, כי במקרה הקודם C הוא 0. ואז כש-C הוא 0, אז אנחנו מקבלים ש-Z שווה ל-Q1 של תטא. בסדר? אז זאת בעצם ההכללה של הזה. עכשיו אני רוצה להוכיח לכם את הטענה הזאת בעזרת gradual fluctuations. עוד פעם, להשתמש בגרדואל פלקסואיישנס דווקא ככלי להוכחה. אז המודל שלנו עכשיו הוא partial informed sender with distribution of שההתפלגות של המידע של הסנדר היא y1. הסנדר אנחנו מכריחים אותו, אני מסכים שאולי מבחינה כלכלית זה לא סיפור כל כך משכנע, אבל ככלי הוכחה אני חושב שזה נחמד. אנחנו מכריחים אותו על ההתחלה לספר לרסיבר, לא גרדואלי, לא באופן הדרגתי אלא מיידי, בזמן אפס, לספר לו מידע התחלתי שהתפלגותו תהיה y0. בסדר? זה קונסטריין על הסנדר. אם תרצו סיפור כלכלי, אני יכול, קצת מצוק מעט. חברה שנכנסת לשוק צריכה לתת איזשהו מידע חלקי על המוצר שלה. זה רגוליישן. היא הייתה מעדיפה לא לגלות שום דבר ולעשות הכל גרדואלי ולקבל זה, אבל היא לא יכולה, היא חייבת את זה. אז הנה, מוציאים סיפור כלכלי. אפשר לתת את זה, לא יודע אם היא כל כך משהו. לא הבנתי את השאלה. אני מספר לך שזה בדיוק ייצור סיטואציה שבה המרטינגל של האימונות של הרסיבר בזמן זה היא... עכשיו, למה אתה מציג את זה כאילו צריך לספר לו? יכול להיות שזה נתון, מתפקד. לא, זאת נקודה, זה גם יובל שעבר, זה לא אותו מודל. הנה מודל אחר, לא המודל הזה. שהוא הגיוני, אבל בשבילו לא צריך את כל הדברים המצומחים האלה. שנייה, אז אני אגיד לכם, זה מודל פשוט יותר מזה. זה מודל של public information ו-on top of it private information לסנדר. זה יוצר באמת סיטואציה ש-y0 יש לו התפלגות של הזה, ו-y1 יש לו איזושהי התפלגות אחרת. ומה ההבדל בין המודל שאני מציג פה לבין המודל השני, שהוא גם באמת יותר הגיוני מבחינה כלכלית? ההבדל הוא שבמודל שלי מי ששולט בקורלציה בין y0 ל-y1 זה הסנדר,
הוא מחליט איך, איזה קאפלינג, איך לעשות קונטרקשן למידע שלו לתוך Y0. לעומת זאת במודל השני, הטבע בוחר את זה. הטבע, אז בהינתן שאני לא שולט בקורלציה בין Y0 ל-Y1, וקורלציה פה מאוד יכולה לשחק תפקיד מאוד מרכזי, זה לא המודל הזה, על זה פתרנו כבר קודם. אני טוען שאת המודל שאתם כולכם עושים, פתרנו כבר קודם. למה? כי, בסדר, אז קונדישנל על כל ריאליזציה של הסנדר, אנחנו עכשיו במצב שבו תקראו לפרייר החדש, הפוסטיר לו לזה ששניהם מסכימים עליו, והמידע החדש של הסנדר זה מה שהמידע הנוסף שהוא מקבל, וזה משהו, וזה המודל שבדיוק פתרנו קודם. אז בעצם אתה מה עושה עכשיו, איזה משתנה? אז אני, באיזה מובן אני רוצה לזה? מה? שהוא גלה את Y0, מה הבחירה שלו? אז הדגש פה אמור להיות על זה שהסטנדר הוא זה שמחליט איך לגלות את Y0, וזה קריטי. אז תסביר מה זה אומר, אני חושב שאולי אני מדבר. מה? מבחינת הוראה משתקית, הוא צריך, הוא מחויב לבחור, הוא מקבל סיגנל שיוצר לו התפלגות Y1, כן? והוא מחויב כפונקציה של הזה, בהתחלה, עכשיו אנחנו בגראדג'ל פרסוויז'ן מודל, שבו זה, ובזמן אפס הוא חייב לשלוח סיגנל לסנדר, והקונסטריין על הסיגנל הזה, היא שההתפלגות ההתחלתית שלו צריכה להיות לפחות אינפורמטיבית כמו Y1. הוא יכול להיות תלוי ב-Y1, רק צריך שהמרג'ינל יהיה כמו Y0, כן, בדיוק, וזה לא היה אפשר בבדיוק, בדיוק. הוא שולף פה בקורלציה בין מה יחס לבית. השאלה הוא יוצר לגמרות של החלה? לסטאט קלאסית? זאת ש... לא, אז לא, זאת לא שאלה קלאסית, זאת גם לא שאלה קלה, אני יכול להגיד לך בסוף מה אנחנו יודעים על זה, אז כאילו אנחנו... כן, זאת לא שאלה קלה. אבל המוצר שאתה לא... אני אגיד... הוא יכול ליצור כל התפלגות שהיא, מה? הוא יכול ליצור מ-Y1, כל התפלגות שהיא נקרא זה, אבל עם קונטרקשן של Y1, כן, אבל זה... זה השאלה... זה ידוע, לא, זה הקל. השאלה הספציפית במודל שלנו, שמה יאפשר לו הכי הרבה גמישות, איך ליצור את הקורלציה הזאת? זה בלי לעצור את הרצף, איך הוא עושה את זה? זה לא דקה אחת להסביר איך הוא עושה את זה. באופן כללי? לא, ספציפית בבעיה הזאת. אתה שואל באופן כללי איך לייצר contractions של זה, כן, אז יש הרבה באמת, כן, זה כן שאלה קלאסית, אם אתה רוצה סתם רק לייצר contraction, כן, יודעים את זה, כן. אז בהתפלגויות אטומיות זה קל, נכון? כן, זה ברור. אז אתה לוקח את הגבול. לא, לפעמים גם אפשר לחשוב על הדברים האלה בצורה, בוא נגיד שאם X0 הוא אי-אטומית ו-Y, סליחה, Y0 הוא אטומי ו-Y1 הוא רציף, זה עדיין קל, כי אז אתה משחק עם אינטרוולים. אבל איך אתה בדיוק, זה כן. מה שבלבל אותי, אני קודם כתבת ש-Y1 שולט סטוכסטיק, נסדר שנייה על Y0. מה, אם עכשיו אני אגיד שזה הפוך? לא, Y1 זה המידע של הסנדר. כן, אבל... Y0 הוא של הרסיבר, הסנדר לא מחויב לחשוף כל מה שהוא יודע בזמן 0 לרסיבר, אחרת זה לא מעניין, הוא יכול לחשוף לו איזשהו מידע חלקי. כן, אבל Y0 זה חלקי, אבל זה קונטרקשן, זאת אומרת Y0 יכול להיות, אתה יכול להציג את Y1 כימין וזאת אומרת של Y0. לא, כאילו... מי יותר מפוזר? מי? Y1. Y1 יותר מפוזר. Y1 יותר מפוזר, אז מבחינה מתמטית, למרות שהוא יותר אינפורמטיבי, Y0 שולט סטוכסטיק מסדר שני, Y1. למה, מין תמוזר ספרד זה בדיוק ה... סטוכסטיק מסדר שני זה שהוא פחות מפוזר. אז לא כאן שולט. לא, להפך, זה אם הוא יותר מפוזר. טוב, אז עכשיו אנחנו מפעילים את אותו פריט כמו שהפעלנו, קודם אנחנו אומרים שמה זה ההצטברות הזאת, זה כמו הערך של המשחק, זה לכל הערך של המשחק הדינמי, וכן, וזה המשחק הסטטי, מה שנשאר לנו זה בעצם, הנה ככה אני רואה את הבעיה הסטטית, אני עכשיו, כן, בדקה מולי, בדקה אני אסיים ככה, אז יש פה, אז בעצם זאת בעיית המקסימיזציה של הסנדר, הוא רוצה
במשחק הסטטי שבו תטא ידוע, מה שהוא צריך לעשות זה הוא רוצה לבחור התפלגות TX, מה היא צריכה לקיים? היא צריכה להיות לפחות אינפורמטיבית כמו Y0 ולא יותר אינפורמטיבית מ-Y1, הוא לא יכול לספר לו יותר ממה שהוא יודע. ומה אומר, מה הפונקציית האובג'קטיב שלו? זאת פונקציית האובג'קטיב. הנה כזה, כתיבה מאוד פשוטה של הזה. מסתבר ששאלות מהסוג הזה של מקסימיזציה, under mean preserving contractions וספרד, יודעים על זה הרבה בספרות של Bayesian persuasion. ספציפית הבעיה הזאת, לא מצאנו שום דבר שפותר בדיוק אותה, כי יש פה שילוב של constraints שהם גם contraction וגם spread, אז היינו צריכים לפתור אותה מיידית, אבל הפתרון, בגלל שהפונקציית האובג'קטיב היא יותר מאוד פשוטה, אז בסופו של דבר מקבלים שתחת איזושהי הצגה אחרת אפשר לפתור את זה כבעיה הזאת, ותנו לי אז טוב, בסדר, בדקה. אני רק אגיד שזה טריק ידוע בכל הספרות הזאת, להסתכל על התפלגויות כפונקציות כמו במקום כפונקציות כמורות, שבעצם, ואז שליטה סטוקסטית בדיוק אומרת שמשהו פוינט וואי זה בא לשני, ואז הנה בעיית המקסימיזציה שלנו, אנחנו מנסים את ג'י כמובן. ג'י זה הפונקציות שמתאימות ל-Y0 ו-Y1. איזה פונקציות? הפונקציות כמורות. זאת בעצם Y1 וזאת... זה פונקציות ההתפלגות שלהם? לא, זה לכיוון ההפוך. אתה עושה אינטגרציה של הדבר הזה, זה אינטגרל ה-CDF. אוקיי. זה במקום ללכת לעשות נגזרת, אתה עושה אינטגרל. ואז אתה היום מקבל פונקציות כמורות כאלה. ועכשיו... למה זה כמור? מה? למה זה כמור? כי ה-CDF הוא פונקציה מונוטונית עולה, לכן האינטגרל שלו היא... וגם נקודת הסיום שלה היא פשוט שווה לתוחלת, ואז בכלל היא מוצאת. בקיצור, אז... את הבעיה הזאת אפשר לפתור אקספליסיטי, כן? זה, ומסתבר שהמרטינגל האופטימלי, שזה פנייה שלנו למרטינגל האופטימלי, היא פשוט מאותו הציור בעצם אנחנו יכולים לקבל גם את המרטינגל האופטימלי, ואני אגיד לכם איך המרטינגל הזה נראה, תחשבו, מה שאתם בשביל לתאר מרטינגל, מספיק לי לתאר לכם סדרה של מין פריזרמים קונטרקשנס אחד של השני. רק זאת לא סדרה, בגלל שאנחנו עוברים על מרטינגל רציף, זה צריך להיות לא סדרה, אלא רצף של, כלומר one parametric function, family of functions, והנה אני אגיד לכם מה אני נראה, פשוט תזיזו את הדלתא הזה באופן רציף מ-0 ל-1, וזה ייצור לכם את המקסימל מקסימום מרטינגל. למה הוא יהיה מקסימל מקסימום? כי הוא יבקר בכל ההתפלגויות שאותן אני רוצה, שבהן אני רוצה לבקר וש... תסביר משהו, מה זה להזיז את התטא? זה הפתרון של הבעיה הסטטית. זה הפתרון של הבעיה הסטטית עבור תטא נתון. נכון. אני מזדהה עם Y0 עד לנקודה הזה, אני מזדהה עם זה, ופה אני רוצה קרב ישר ראשי, שזה בעצם מתאים לסיטואציה שבה אני שם אטום, כל קיט כזה מתאים לאטום בנקודה. אמרת שהקו הכחול זה פתרון של הבעיה של הבעיה הסטטית עבור תטא נתון. עבור תטא נתון. ומה זה תטא ותטא בפן הציור? תטא טאג זאת נקודת ההשקה. היא נגזרת מתוך תטא. אתה לוקח כל זה ומנסה להעביר רשיק לפונקציה G1. לוקח את הנקודה הזאת ומנסה להעביר רשיק לפונקציה S. אז זה הפתרון לפתרון תטא מסוים. נכון. ועכשיו תסביר איך נראה המרטינגל. אז בשביל להסביר איך נראה מרטינגל, אני עכשיו אגדיר לך משפחה פרמטרית של פונקציות שכל אחת גדולה פוינט ווייז מהשנייה. אז זה עבור תטא מסוים, עכשיו תבחר תטא אחר. תעביר פה משיק ותקבל פונקציה אחרת. פונקציה עבור תטא אחר, אתה תקבל פונקציה שעבור תטא נמוך יותר, אתה תקבל פונקציה שהיא ממש נמוכה יותר. אז תסתכל על כל הרצף הזה של הפונקציות, ואז בעצם זה פשוט האנלוג הרציף של האובזרבציה שאם אתם לוקחים מין פריזרמינג ספרד, אז אפשר ליצור מרטינגל דיסקרטי שבדיוק זאת ההתנהגות שלו, אז באותו אופן אפשר, זה האנלוג הרציף של זה. קלר הוכיח את זה ב-61, אבל כן, זה פשוט איזשהו ספליטינג למה למקרה הרציף. רק כאילו צריך לוודא שדברים
מסתדרים פה מבחינת הזה, אבל הנה, כן, אז זה, זאת בנייה בגיאומטרית, בסלייד אחד של איך נראה מקסימל מרטינגל, גם כאן לא לראות למה הוא באמת המקסימלי, כי הוא מבקר בדיוק בהתפלגויות, כמו אם היינו רוצים לבקר, שזה ההתפלגויות הכחולות האלה. טוב, אז זהו, תודה.